מומלץ, וצריכים לעשות. סיור מאוד מומלץ, אני אראה אם אנחנו צריכים להגיע עם המזג אוויר ועם הזמנים. ושם המעשה זה הקטע חזק מאוד, הקטע של כל הנושא של המלך קארול, זה המעון של המלך קארול. אז זה הכיוון שלנו, הכיוון שלנו בעיקרון, אנחנו הכיוון של פלש והמנזר, נראה מה נספיק. ואחרי זה אנחנו שני פרידה, מישהו פה עד למטה? שעה, אני אגיד לך בדיוק כמה. סליחה על השאלה, כבוד המדריך. אנחנו כבר חלק מהקרפטים, דרום המקרפטים. דרום המקרפטים. כשנסענו בעמק ליד פלוישט, אחרי שעברנו את הריפיינריז, אמרתי להם, תסתכלו קדימה, ובסוף...